היא לא הולכת מצחיק, איך מרביצים פה? זוז. יש פה טלסקופ. בוא נציץ את שכנים. את לוחצת אי? אם בא לך? עזוב, היא לא שיכורה בא לי. מדי בשביל זה. היא לא הצליחה לעלות במדרגות. אני לא מצליחה בקושי להזיז את המסך שלי. הוא שותים מאוד. לא ייגמר טוב. מה איפה שותים עוד? לא, את לא שותה יותר. בואי לפה. תכריח אותי. אני רואה מאוד מטושטש, מאוד מאוד. גם אני. חכה לי, חכה לי, חכה לי, חכה לי. עוד שכת אחד, לא יקרה כלום. אני פה בחוץ. טוב, מאיה, נראה לי שמיצינו. שנייה, תן לי להוריד את החרא הזה מהיד שלי. טוב, היית בבית? יופי, בואי נצא. תראי, מטבח. תראי, כל הזמן אני אומר לך ללכת למטבח, קדימה. בוא שתינו נלך. יאללה. בוא. להכיני סנדוויץ' שתי בא, אני פותחת תנור, חכה. תראה, אני מפעילה את התנור. תלחצי על המאוורר הזה. די. חצי. לא נותנת לך ללכת. טוב, בואי נראה. איפה אתה? בואי נצא. מה, איזה לג? טוב, אני נצטרך לקחת איך סמק יוצאים? ירדה לסטלה. דראז'? אוקיי, פשוט הוצאת אותי, גם טוב. בא לי רייזר, בוא נלך לרייזר בבקשה. אבל הוא גם פה. תקשיב לי את החלום, לא, בא לי רייזר. לא, יש לי גם רכב, אני עם רכב משלי אצלנו. אני יכולה לנהוג ברייזר? אחרי שנצא אי אפשר עכשיו. אוקיי, תודה. לא, אבל את בטח נהגת גרועה. מה, אני נהגת? מה זה טובה? ויש לי אפס טוב, אז סגל תראי, אני בבנק. מסמן לך... מה? טוב, מה את חכה, מעדיפה רגע, קודם? שתי שניות, אני לא שומעת אתכם, רגע. טוב, מה את מעדיפה? אוקיי. ראיתי את זה. וואי, איזה אוטו יפה יש לך? כן, זה זנטורנה. אתה יכול להשקיע את החרא הזה? אני יכולה לנהוג, בבקשה. קודם מה את כל, אומרת? תעני רגע לאן את רוצה שאני אסמן לך. לא יודעת, בא לי פשוט לנסוע, בבקשה. אבל חלום. תגידי לאן. למה שרה המשטרה? נו, תעלי כבר, בואי נברח מפה. נו, תן לי ולנסוע, בבקשה. לא, אבל יש משטרה לא עכשיו, אתה הרסי לי את האוטו ואז שאני אביא אותו מהמשטרה. מאיה, מה את אומרת על האוטו שלי? מאיה, תראי את האוטו שלי. חזק, הוא ממש טוב. טוב, קיצר. למה השחקנית שלי כל כך עצבנית? למה היא עושה פרצוף די, טוב? למה? אני באה לעזור לכם. סתם, איזה לא. מעניין. למה אני לא מצליחה לשחק? איך אני עמדתי על המים עכשיו? הייתי ישו. למה לא מצליחה לשחק? איך? טאוור. די עם זה. מה זה? קפיצה, יופי. סוף, יאללה, תעלי. בוא נלך לג'קוזי, בוא לראות איזה בגד ים שמו לי. וואי, איזה בגד ים יש לי, כוסית אני. לבן גם טוב, אבל למה רציתי לבן? וואי, בהירה מדי. למה ראית לי על התחת? למה? זוז, תן לי עכשיו לעשות לך. רגע, אני אמות. זהו, הנה. די, למה לראות? למה? בכוונה. זה כלום, זה עשן. אוקיי. אני יכולה גם לראות לך על את התחת? רוצה ללכת לשתות עוד קצת או שנלך כן. בוא. מה אני לוחצת? חברים, יש לנו קצת בעיות טכניות, אנחנו נצטרך לנחות בשדה התעופה הקרוב. הופה. אני אזמין לנו מטוס. הנה, זה קיו. כן. אני מזמין לנו מטוס, תמות את הפרגע. נראה לי שיכורה עליהם במציאות, אחי. למה המוזיקה אצלי כל כך חזקה? הנה, אני צריך לשתות. איזה אתם רוצים את ה... טוב, תן לי גם, אני גם רוצה לשתות, מה זה חוצפן? זה קיו. קיו זה עוד שזה יפתח לי את האינטרנט. אז לא יודע, כתוב לך עוד משהו. כתוב לי אי, אתה רק צריך... אני יותר מדי שיקור. אתם לוחצים F ארוך, אני לוחץ F קוסאמה מממה. כן, לחצתי F ומה? לא מאמין. אל תעשי ספאון קרוב, אל תדאגי. איפה אתה? יש פה מישהי שדומה לי.
הלו, היא מכוערת. איפה אתם? הבאתי לה אגרוף. איפה אתם? אסור לאנשים- מחוץ לזה? לא יודעת, תיקח אותה, תבדוק תכניס איפה. אותה. תביא לי את האוטו. תביא לי את האוטו. ילדים רוצים סוכריות? לא. לא תודה, אכלתי את שלי כבר. כנסו לבן, כנסו לבן. רגע, ילדים. תגיד, אתה מצלם את זה? לא. תלחצי F טמבלית. אני לוחצת, טמבל. F ארוך. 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 מה? סע, תעלה מאחורה. עשיתי אתה. אף ארוך. ביי פריירים. נו יאללה, כנסו כבר. אבל אני לא הייתי אתה. בטעות, באתי לך. אני ממש קצת חיים, בבקשה, נו, אני ממש כנסי קצת כבר, חיים. כנסי כבר. איזה ילד אפס. סליחה, לא, אבל היית קצת חיים, אז עזרתי לה. תיקח אותה, איזה אבל זה מוריד לי. טמבל. הנה, היא שמה, היא שמה. אין, אני בתוך השדה תעופה. יש כאן מאבטח. בואי, כנסי כבר. היי. תצא מהאוטו. תרגיע אותו הנה, כבר. הוצאתי אותו. המאבטח יורה עליי. יאללה, ביי. לך תמצא דרכך אלינו. תקשיב, אנחנו ממריאים עכשיו, אז כדאי לך לעשות את זה מהר. כן. כן, האוטו במהירות האור, אתה לא מבין. אוי פאק, המשטרה. למה אנחנו כל כך קטנים? פאק דה פוליס, פאק דה פוליס, פאק דה פוליס. סע כבר! חכי, סע! משטרה. בואי, סע שאני רוצי, אורה לך. רוצי פשוט. תלחצי איפה ארוך כשאת נכנסת, תודה. זה כמו ג'נונה. ווקנדה פורבר. נו, תעלי כבר. איך אני עושה לך אצבע? טוב, הוא לא יספיק לבוא. רגע. רגע, איפה לא, ארוך, תראו איפה איך ארוך, איפה ארוך. תראו איך אני מספיק לבוא, חכו. הנה. חכו, אל לא, חכה! אני באה עם מסוק, איך אני בונה? אני רגילה רוצי, מהפורטנייט. רוצי. איך אני בונה? יורים בי. תעלי. איפה ארוך, טמבל. מה אתה עושה? תפוץ שיר. תבין, אתה חכו, לא... ביי. נהנינו בחברתך. הפלופלורים חתכו אותי, בואו לכיוון שלי. יאללה ביי. לא, אבל בואו לכיוון שלי לפחות. שאני רוצה אנחנו לראות את באים, רגע, קודם כל המשטרה, מזיינים אלה ילכו. תחזרו לכאן עכשיו. שלום. וואי, עכשיו המטוס עולה ביי. בוא נראה מהפנים. תנחת על הגג של הזה. איפה אתה? אני לבד במטוס. לא, אני איתך. לא, מה את דוחפת? לא. איזה חכמה הילדה הזאת. אין, לפחות אני נופלת למים. תקשיבי, השכל שלך? תצבעי רגע. אולי אני אוריד קודם אנטיווירוס. את רוצה לטוס לישראל? דברי לאן את רוצה לטוס, יאללה. לא, תטוס לאנשהו. פעם עשית 9-11 ב-GTA? מה זה? את תגלי עכשיו. מה זה? את יודעת מה קרה ב-9-11 ב-9 ל-11? משהו ב-11 ל-9? לא. כן. לא, אני קופצת. לא, אל תדאגי, זה זה בסדר. לא יעזור לך. אני לא עושה את זה באמת. תכלס ככה או ככה אני אמות. תראי, לאן את רוצה? בשלט של הוליווד? או ב... בשלט של הוליווד. אוקיי. רק תעבור מעל הבניינים, בא לי לראות את כנגד הדבר. רצון האישה. לא הספקת. פאק איט. נגד רצון. אללה אכבר.